תודה לכם, המחנכת שושי עיני ותלמידים יקרים בכיתה ה' בבית ספר יזרעאליה. שלחתם לי את האוסף המרגש הזה של מכתבים שכתבתם ליוני, ואני חושב שהוא היה מאוד נרגש לקרוא אותם, את אהבת הארץ שלכם ואת אהבת המדינה שלכם. אלה דברים שחשוב שילוו אתכם כל ימי חייכם. אבל אני חושב שאולי הייתם רוצים לקרוא גם את מכתביו של יוני עצמו, כי הוא כתב הרבה מכתבים, ואספנו אותם אחר נפילתו. ולכן אני מציע, המחנכת, אם זה יתאפשר, אני מקווה שאת תמשיכי ללמד אותם, אולי כשיגיעו לכיתה ז' או ח', ותהיה לכם אפשרות לעיין לקרוא את מכתביו של יוני, תכתבו לי עוד מכתב אליי. רוצה לשמוע מה דעתכם. תודה לכם. והרבה ברכה, הרבה מזל.